מעשה ברבי שמעון בן אלעזר, שבא ממגדל עדר, מבית רבו, והיה רוכב על החמור ומטייל על שפת הים. ראה אדם אחד שהיה מכוער ביותר. אמר לו, ריקה, כמה מכוער אתה, שמא כל בני עירך מכוערים כמותך? אמר לו, מה אעשה? לך לאומן שעשאני ואמור לו, כמה מכוער כלי זה שעשית. כיוון שידע רבי שמעון שחטא, ירד מן החמור והיה משתתח לפניו. אמר לו, נעניתי לך מחולי. אמר לו, איני מוכה לך. עד שתאמר לאומן שעשאני, כמה מכוער כלי זה שעשית. רץ אחריו שלושה מילין. רבי שמעון בן אלעזר רץ אחרי האדם המכוער שלושה מילין, לך גדול מאוד. ואז יצאו אנשי העיר לקראתו. אנשי העיר שידעו שרבי שמעון בן אלעזר חוזר הביתה, יצאו לקבל את פניו. אמרו לו, שלום עליך רבי. אמר להם, אותו מכוער שהולך עם רבי שמעון, פונה אל הקהל ואומר להם, למי אתם קוראים רבי? אמרו, למי שמטייל אחריך. אמר להם, אם רבי זה, אל ירבו כמותו בישראל. אמרו לו, חס ושלום, מה עשה לך? אמר להם, כך וכך עשה לי. אמרו לו, אף על פי כן, מחול לו. אמר להם, הרי אני מוכה לו. ובלבד שלא יהיה רגיל לעשות כן. מה באמת רצה רבי שמעון מהמכוער? איך אפשר לומר שהתנא הקדוש פגע בצורה כל כך מזלזלת באדם זר, אדם שהוא לא מכיר? ההסבר הוא שבסיפור הזה טמון סוד קטן, שאת הסוד הזה ידע רבי שמעון. בכל אדם יש טוב. לכל אדם יש בפנים נקודה טובה, אמיתית, פנימית, שהיא כולה טוב ואמת. רבי שמעון מסתכל על האדם ורואה אותו מכוער. מכוער כמובן לא רק במראה החיצוני. הוא היה פשוט אדם מכוער. המידות שלו היו מכוערות, ההתנהגות שלו הייתה מכוערת, כל הלך הרוח שלו היה ממש לא ראוי. ורבי שמעון מסתכל עליו ומנסה למצוא בו נקודה טובה, נקודת זכות, והוא לא מוצא. אומר רבי שמעון לעצמו, חייב להיות שבפנים בפנים יש גם באדם הזה טוב. אני חייב לגלות את הטוב הפנימי של האדם הזה. רבי שמעון השתמש בכלי מאוד מסוכן. הוא החליט לסדוק את הנפש של אותו אדם, ואז מבין הסדקים תתגלה הנפש הפנימית. וזה בדיוק מה שהוא עשה. רבי שמעון שיגר טיל מכוון ישירות על הלב של אותו אדם ואומר לו את האמת בפרצוף. כמה מכוער אדם זה. אותו אדם הזדעזע ונסדק. וצועק, לך לאומן שעשאני. אני טוב. אני בריאה של הקדוש ברוך הוא. האם אתה מטיל ספק בבריאה של הקדוש ברוך הוא? הופה, רבי שמעון הצליח. הנה האדם מייחס את עצמו לקדוש ברוך הוא. בכל זאת, רבי שמעון צריך להתנצל. כי כשנותנים ביקורת אמיתית, היא לא כואבת. נאמנים פצעי אוהב. רבי שמעון, שפגע באותו אדם, כנראה, לפי הרמה הגבוהה של רבי שמעון, לא עשה את זה עם כל האמת, ולכן אותו אדם נפגע. המסר אלינו, קודם כל, בכל אדם יש נקודה טובה. וברגע של זעזוע, היא פורצת החוצה. שתיים, לא מאירים לבן אדם, לא נותנים ביקורת לפני שאנחנו שלמים לגמרי באהבה שלנו את האדם האחר.